הייתי רוצה לעבור ברשותכם לחלק שהוא קשור יותר, נוגע יותר לפעילות המדעית של רותי לאורך השנים. כפי שאמרתי, עכשיו אני אנסה להיות קצת יותר זהיר. אני נמצא, הגעתי למעבדה בראשית שנות ה-70, וחלק גדול מהפעילויות שהתחילו אז והבשילו בכיוונים רבים ומרתקים, זכורים לי גם מתוך הניסיון האישי שלי, והייתי רוצה עוד לצרף ולומר שכאשר ישבתי ועברתי על רשימת ההישגים של רותי לאורך השנים, אפשר היה להבחין בהרבה מאוד נקודות מאוד קריטיות בהתפתחות המחקר, שבהן ניסיתי לשים את עצמי אחורה כמה שנים טובות בתוך התקופה הארוכה הזאת של 50 של הגעה למכון ועד לתקופות מאוחרות יותר, ולחשוב על מה היה מערך השיקולים שהיה אז, כשאין לנו את הידע שיש, שאנחנו מצוידים בו כיום, כדי לקבל את ההחלטות שהתקבלו אז במחקר. וזה מבחינתי היה ניסיון מרגש, הוא לא חידש הרבה, הוא לא חידש לי הרבה, אבל הוא בהחלט עורר המון המון הערכה מחודשת, והייתי רוצה לחלוק אותה איתכם. ראשית, נקודת הפתיחה הייתה נקודת פתיחה מאוד מיוחדת. רותי הגיעה למכון כסטודנטית של אפרים, מיכאל עוד לא היה אז שם, והמכון אז היה המקה של תחום הפפטידים ובנייה של מודלים לחלבונים באופן סינתטי. זאת אומרת, הרעיון של לייצר משהו סינתטי שמחכה משהו טבעי, היה שם והיה קיים במעבדה של אפרים, היה מוכר למיכל שהצטרף מאוחר יותר לפעילות הזאת. אפשר לראות כאן עוד מספר אנשים, אורי נמצא כאן, נכון, מאחורי בשורה השנייה, ופצ'ורניק ואחרים, היה מקום מאוד מאוד מיוחד במינו, אבל למען האמת, באותה תקופה, חיבור של כימיה לתחום האימונולוגיה, שהיה ביולוגיה, לשמה, בחלקה יותר תיאורית, בחלקה יותר מנגנונית, היה דבר לגמרי בלתי קיים, אני חושב, באיזשהו מקום. והיכולת לבוא ולהתחיל משהו חדש לגמרי מהסוג הזה, הוא, אני חושב, נתן נקודת פתיחה שנוצלה בצורה מדהימה לאורך השנים, כאשר נקודת ההתחלה הייתה ניסיון להבין את המהות של של מה הופך חומר לאימונוגני. אימונוגני, למי שלא בא מהתחום, הוא חומר שמסוגל לבוא ולהפעיל תגובה חיסונית, לגרות תגובה חיסונית, והשאלה הזאת הייתה פחות ברורה, במיוחד לאור העובדה ש חומרים שהגוף מגיב כנגדם בדרך כלל למולקולות ביולוגיות, בדרך כלל חלבונים או חלבונים מורכבים בצורה כזאת או בצורה אחרת. והרעיון שבאופן טבעי לגמרי חשבו עליו, בואו ניקח את המולקולה הביולוגית ובואו ננסה להפוך אותה ליותר אימונוגנית על ידי מה שאנחנו יודעים לעשות, זה לחבר חומצות אמיניות או פוליפפטידים שהן שרשרות של חומצות אמיניות. וזה היה, זה הייתה נקודת פתיחה שאם מסתכלים עליה לעומק, היא בהחלט בהחלט הובילה באופן די ברור מהשלב ההוא לקבלת ההחלטות או סוג קבלת ההחלטות שנעשו כמה שנים מאוחר יותר בתחומים שהיו קשורים והתפתחו לכדי מולקולות כמו הקופקסון או וקסינות סינתטיות שעליהן דובר. ברור שאי אפשר להיכנס לפרטים גם מבחינת פירוט הניסויים וגם מבחינת התחומים השונים שרותי עסקה בהם, כי זה לא, זאת אומרת, בתור מי שאמור לשמור כאן על הלוח הזמנים של הפגישה הזאת, אנחנו נאחר לארוחת הערב בהרבה, אם אפילו נתחיל להיכנס.
אבל רציתי לבחור מספר דוגמאות שהן קשורות לבאמת תפקידם של פפטידים וחומצות אמיניות כמודיפיירים, כמשפיעים על אימונוגניות, מחקרים שעסקו בנוגדנים כנגד פפטידים סינתטיים בתור מודל לתגובה כנגד חלבונים, היכולת שלהם להתקשר אל חלבונים, היכולת שלהם להשפיע על הפעילות של חלבונים וכולי וכולי. ולמעשה המחקרים האלה הובילו גם ללידה של התחום של הווקסינות הסינתטיות, וגם הם גרמו להיוולדה של מחלקה לאימונולוגיה כימית במכון ויצמן, שהייתה קיימת הרבה הרבה שנים. כדי לתת לכם רק דוגמה, ואני מתנצל על ההפשטה, אבל אני חושב שהעיקרון נובע ממנה, אז אם אנחנו מסתכלים על התמונה העליונה, אתם יכולים לראות כאן, שאני חושב, ניסיונות המפתח היותר ראשונים שרותי עבדה עליהם, לקחה מולקולה שהיא מוכרת לכם, בחלקכם מכימיה ובחלקכם מהמטבח, קוראים לה ג'לטין, והמולקולה הזאת היא לא מולקולה אימונוגנית במיוחד. יש התגובה כנגדה היא תגובה חלשה, אבל הסתבר שאם מחברים אליה חומצות אמיניות מסוימות או פפטידים מסוימים, היא נהפכת למאוד מאוד אימונוגנית, מעוררת תגובה אימונית חזקה, אבל אם שמים הרבה מהכיסויים האלה מבחוץ, אז המערכת החיה מפסיקה להגיב לג'לטין ומתחילה להגיב לסמיכה הזאת שמכסה אותה, הסינתטית שהובאה מבחוץ. התובנה הייתה התובנה הראשונה של הסתכלות על ברמה של איך כמולקולה נעשה תהליך של גירוי המערכת החיסונית, ובאופן די טבעי, בפאנל התחתון, אפשר לראות הסתכלות על מולקולות שיש להן פעילות, אנזימים, שעושים כל מיני תפקידים בגוף, ולראות מה קורה להם כשנפגשים עם נוגדן, אם הוא מעצים אותן, אם הוא מחבא אותן, אם הוא משנה את המבנה שלהם ולהבין את המנגנון. במיוחד הייתה תשומת לב לאנזים מסוים שקוראים לו ליזוזים, ואני מתייחס אליו מכיוון שלערכתי הוא, העבודה עליו הייתה באיזשהו מקום פריצת דרך יוצא דופן וראייה מאוד מרחיקת לכת. אתם רואים כאן את הסכמה של המולקולה הזאת, של הליזוסים, ואם תנחשו לרגע, אם אנחנו מזריקים מולקולה כזאת לתוך לחיה, אז החיה יכולה לזהות כל מיני חלקים בליזוסים, שהמקור שלו הוא בחלבון ביצה. החיה יכולה להגיב לכל מיני אזורים במולקולה הזאת ולפעול כנגדם, ולא כולם חשובים באמת לצרכי פעילות. ולכן נעשה כאן רעיון, הרעיון היה לבודד אזור מסוים, שהוא אזור שמכונה הלופ או הלולאה של הליזוזים, שהיא בעלת מבנה קבוע, מבנה ידוע, וברור גם מה התפקיד שלה בפעילות של האנזים, ולהזריק, לסנטז אותה בחוץ, בכלים ש פחות או יותר בתקופה ההיא התפתחו, לא היו קיימים קודם, להזריק את זה לחיה, לקחת את הנסיוב של החיה, את דם החיה, ולבדוק פעילות. במקרה הזה הפעילות, היו מספר בדיקות של הפעילות, אחת מן הייתה לבוא ולנטרל וירוסים שהיה מודבק אליהם, האנטיגן הזה שהיה כאן, ואכן התוצאה הייתה מאוד מאוד דרמטית. ניתן היה לנטרל וירוס על ידי וקסינה, על ידי משהו שגירה יצירה של תגובה חיסונית, והמשהו הזה הוא דבר סינתטי לחלוטין, לא קשור כרגע למולקולה טבעית. התופעה או הממצא הזה שנעשה כבר בסוף שנות ה-60 ובהתחלת שנות ה-70, אני חושב שהוא היה בהחלט ממצא מוביל עם הרבה מאוד חזון, שבא ונתן תמונה איך ניתן ללכת בגישה סינתטית, שבא מהעולם הכימי, אם רוצים, ולבוא ולייצר תגובה שהיא תגובה מאוד מכוונת, מאוד מאוד ספציפית, שמשפיעה על פעילות ביולוגית בצורה ניכרת. למעשה אפשר לומר
העבודות האלה, עבודות שמי שעבד בזמנו עליהן היה אלחנן מרון, זיכרונו לברכה, ועוד אחרים שעבדו במעבדה באותה תקופה, אני חושב עשו פריצת דרך מאוד מאוד מהותית ומאוד מאוד משמעותית. עכשיו חלק, זאת אומרת, אני חושב שכמה פעמים מוזכר כאן היעדרו של מיכאל כמי שמסביר או מתאר את התופעה הזאת, אבל נצרה כאן איזו הזדמנות שאני מוכר לומר היא קצת מוזרה, אבל בכל זאת נקבל כאן הסבר על סינתטיק אימיונולוגי ממיכאל סלע, מהרצאה שהוא נתן או... I'm a chemist who has been interested for the last 15 years or so in immunology. Now, what is immunology? People usually think mainly in terms of immunity, of immunization, being immunized against polio. But I would like to remind you that when we are allergic, this is also an immune phenomenon. When we talk today about transplants of hearts or kidneys and their regrettable rejection, it's an immune phenomenon. When we usually do not react ourselves against our body, but sometimes we are sick, we have one of the so-called autoimmune diseases, where we start actually producing an immune rejection against something of our own. All these are medically completely different things, but they have one common denominator. It's always something which pushes a button, this something is called the antigen, and as a result of pushing this button, an immune response takes place. Until some 10, 12 years ago, the only antigens that were known were of a natural origin. We were able in this laboratory for the first time to synthesize molecules which when injected into experimental animals have caused the formation of antibodies. Thus, we had the first synthetic antigens. These synthetic antigens, through a systematic study of tens and hundreds of them, permitted to elucidate what is the molecular basis of antigenicity, what is the molecular basis of immune response. Further on, using these materials, it was possible also to attack on a molecular level many other crucial problems in immunology. Whether it is a study of an experimental disease, which is a model for multiple sclerosis, and efforts to find, and we have already some synthetic materials, which at least in the experimental case, suppress almost completely the disease. I believe that the immune techniques will be among the most sensitive, it's not the most sensitive, for detection of certain types of cancer. I think within 10 years we should have the solutions of these problems, and then it will not be improbable that the acceptors of organ transplants will be made tolerant in a selective way to the genetic material characteristic of the donor. We have found that we can produce synthetic antigens which when injected into experimental animals will cause antibodies able either to react with bacteria or to react with proteins which sometimes form the coat of viruses or bacteria. In other words, it seems to me that in the future we will reach a day where it will be possible to plan and design molecules on which you will have as many as half a dozen different specific determinants characteristic of various diseases. And this might be the vaccine of the future. זה קצת מדהים ומרגש. אני לא יודע, את מכירה את הסרט הזה, רותי? זה אותי מאוד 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 ריגש. דרך אגב, רותי, בפעם הבאה שאת עושה פיפטציה, היום אסור לקחת את הפיפטה לפה. יש מכשיר ש... אבל אני חושב שההסבר של מיכאל, שהוא כל כך חסר פה, אני חושב שהוא נפלא. וקצת תמונות מהמעבדה, לא בדיוק בתקופות האלה, מתקופות שונות, שאולי חלק מהנוכחים כאן מזהה את האנשים שנמצאים בתמונה, אבל הייתי רוצה לעבור לשנות ה-70. אני ער לזה שקצב ההתקדמות שלי כאן הוא איתי, באופן יחסי. אנחנו לא נקדיש את אותה כמות זמן לכל עשור, אבל הסינתטיק וקסינס, הדרימס, דרימס או ריאליטי,
שהזכרתי קודם, המאמר, שאני חושב באמת מאמר בקריאה מעכשיו, יש בו הרבה מאוד חזון, אפשר להדגים אותו לא בשלבים המאוחרים, אבל בשלבים המוקדמים של ההתפתחות של הקופקסון, כפי שהוא התנהל, כאשר הייתי אומר יש בו שלושה שלבים שניתן לחשוב עליהם ולהתייחס אליהם. האחד הוא, הייתי אומר, איזו אכזבה ראשונית. אני לא יודע, מכל כך חמורה כמו האמוג'י שאתם רואים כאן, אבל אחרי זה, תוך זמן יחסית קצר, התמונה השתנתה מאוד, ואחרי זה עברו 27 שנים עד שהמסלול הזה הגיע אל נקודת סיום, שהיא נקודת סיום מרשימה. ולתשומת לבכם, רוב הנושאים שטופלו עוד בשנות ה-60 המשיכו. זאת אומרת, הפרויקטים רצו והמשיכו והתעצמו וגדלו, והניסיונות האלה של האכזבה וההצלחה, אני אתאר לכם אותם בקצרה לאלה שלא מכירים אותם. הכללית, המערכת שעבדו עליה הייתה מערכת של מחלה אוטואימונית בשם מכונה EAE, Experimental Allergic או Autoimmune Encephalomyelitis. זאת מחלה שמושרת כאשר, למשל בחיות ניסוי, כאשר מזריקים לחיית ניסוי חלבונים מסוימים שנלקחים מהמוח, ונגרמת כאן מחלה שגורמת לדטריורציה של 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 המוח, שזאת ה-EAE, חלבון שמשתמשים בו רבים הוא מיילין בייסיק פרוטין, שדרך אגב המודל הזה הוא מודל שעלה ופורסם לראשונה בשנת לידתה של רותי. זה היה כבר קיים קודם, והשאלה אם ניקח את מודל הליזוזים שהזכרתי אותו וניקח אותו עכשיו ליצירת מחלה אוטואימונית, הרעיון היה, אם אנחנו יכולים לסנטז פפטיד סינתטי, שיבוא ויחקה את המיילין בייסיק פרוטין וייצר מחלה. זה היה איזשהו רעיון ראשוני, וכדי לראות את זה בדגימה כאן למטה, אנחנו יודעים שהמיילין בייסיק פרוטין עושה מחלה, מזריקים את הפפטיד המחקה את המיילין בייסיק פרוטין, שקראו לו קופ-1, או אחד מהדורות הראשונים של קופ-1, סינתטי, והציפייה הייתה שהוא יגרום למחלה. והוא לא גרם למחלה. עכשיו, מה עושים במקרה כזה? יש ניסוי, יש השערה, מנסים, מקרה כזה, אפשרות אחת זה לבוא ולהגיד, אוקיי, נחליף נושא ונעבוד על משהו אחר, או לנסות אולי לסנטז עוד פפטידים, אבל אפשר גם לעשות משהו אחר, וזה מה ש... רותי, דבורה טייטלבאום, מיכאל, ניווטו ועשו, והיה לקחת את המיילין בייסיק פרוטין, יחד עם, או קצת לפני, או קצת אחרי, קופ-1, להזריק את שניהם ולראות מה קורה. אולי זה יעשה בכל זאת איזושהי מחלה, יגביר מחלה, אבל התוצאה הייתה שזה חסם מחלה, זה עצר את המחלה. במושגים שלנו היום, זה אומר שהפפטיד הזה, בהסבר הפשוט, הוא בא והוא מעכב את המחלה, ואם המחלה הזאת היא מחלה שרלוונטית למחלה אנושית, אז יש כאן התחלה של תרופה. וזה בדיוק מה שקרה. כעת התהליך הזה הוא נשמע פשוט, הוא לגמרי לא פשוט, אני לא יודע לעשות סטטיסטיקות תיאורטיות מהסוג הזה, הרבה מאוד אנשים כשהם יש להם השערה והם הולכים ועושים ניסוי וניסוי לא עובד, הם מרימים את הידיים מזה ועושים משהו אחר. וכאן היה לנצל את הכישלון בגרימת המחלה למשהו שהפך להרבה הרבה הרבה יותר מעניין, והוא לבלימה של המחלה. כעת ה-27 שנים שחלפו מאז רצו בהרבה מאוד שלבים שלא נעייף אתכם בהם. החלק הפנימי מתייחס בעיקר לדברים שקרו בלבל הרגולטורי, אבל אחרי האכזבה הראשונית והנחת הרווחה בניסוי השני, הוצא פטנט על ידי המכון, ובמשך די הרבה שנים נעשתה עבודה
מסיבית שבחלקה בהדסה, בגרמניה, בארצות הברית. אני בתקופה, חלק מהתקופה הזאת, או תקופה שלפני 77, בתקופה הזאת הייתי מגיע מירושלים למכון מדי יום, בקרפול יחד עם עודד אברמסקי, שהיה אז במכון, במעבדה, היינו נוסעים, והוא היה מספר לי כל המנת נפלאות, נפלאות השלבים האלה, והדברים הקטנים של, של הדרך של, של הקופקסון. ובסופו של דבר, בין 77 ל-87, הצטבר חומר שאפשר לטבע לקחת על עצמה, את הפיתוח, את העניין, 94 clinical trials, 95 הגשה של ל-FDA, ב-23 בדצמבר 96, הקופקסון אושר. ואני זוכר שבזמן הזה יצא לדבר עם, עם רותי, גם עם מיכאל, הרבה על מה זה עושה להם, שהקופקסון, לא ברור היה ראשית בשלב הזה מה יהיה גודל, מה יהיה הנושא הכספי. אבל אני חושב שהחלק שהכי ריגש אותם כמי שפיתח תרופה, היה לבוא ולראות בהגשה, לראות חולים, שבאו ואמרו, שהיו בקליניקל טריילס, ואמרו מה זה עשה להם. זה יותר משמעותי מכל דבר אחר, וזה אושר שאני חושב שמעטים זוכים להגיע אליו, ואני חושב שהוא הישג שהוא באמת גדול, גדול מאוד, ובאיזשהו מקום אני מצדד את רותי, שאני אמרה שפור פרופסור מייקל סלע, and for me, together with our colleague, Dr. Dvorah Teitelbaum, this was a high point after over 27 years of persistent research effort. אני רוצה רק להגיד, אני אראה לכם אולי את הדוגמה הזאת בסוף, לקראת סוף הסקירה הזאת, שהעבודה עדיין, נניח בעשור האחרון, 2012-2022, אז מספר העבודות שנעשו במעבדה של רותי, בתחומים שהם רלוונטיים למערכת העצבים ולקופקסון, הוא 21 מתוך 28 עבודות שהיו שם, מאוד התמקדת בעשור האחרון מבחינת הנושא, אבל זה דבר מדהים שקשה להאמין, ואנחנו יודעים כולנו לספור כמה עשורים עברו מאז. כאן יש תמונה שאני פשוט אהבתי ורציתי לחלוק איתכם, זו תמונה של מארי בורנשטיין, רותי ומיכאל, מצטלמים בחדר, ואני חושב, ברור שהתמונה הזאת, שתי התמונות האלה צולמו בהפרש של דקה אחת מהשנייה, ישבו, עמדו וצילמו, אבל כשהסתכלתי, אני מסתכל על הבעות הפנים, אז אמרתי, נניח, היו שואלים אותי, איזה תמונה צולמה לפני אישור הקופקסון? ואחרי אישור הקופקסון, אז לפי הבאה מאוד, הייתי אומר, חוששת של בורנשטיין והמהססת של מיכאל, אז אני חושב שזה השלב של הלפני. רותי מחייכת, חייכה כל הזמן, ואתם רואים אחרי, תראו אפילו את בורנשטיין פורץ בצחוק, ומיכאל מרגיע אותו. וכדי אולי להתייחס לבית אחד שעלה בתוך שיחה, שרותי הציגה בה, התייחסה לעבודה לקופקסון לפני, בפגישה עם אל גור. זוכרת את הפגישה? תראי אותה. מאוד משעשעת, אל גור היה בטוח שהולכים לדבר על מסקולר דיסטרופי, אבל זה לא משנה, זה תוקן. הפגישה... What was the key insight that led to your breakthrough on muscular dystrophy? Multiple sclerosis. And the research on this project started approximately 30 years ago. Mm-hmm. And it started, and this I would like to emphasize the point that Dr. Merman made, that it started as a completely basic research on an esoteric problem that had seemed like it had no application. Mm-hmm. But we were trying to study the mechanism of the disease is an experimental model for multiple sclerosis. But from the beginning, we saw that in addition to what we have anticipated, we have a substance that can suppress the disease, and immediately we changed direction.
in order to develop it into the project. So the insight was quite a long time ago, but the follow-up took a very long time. Our scientists often remind government financing committees that basic research is essential to the process of discovery and innovation. And sometimes those in the political system will launch bitter criticisms of public funds being used for some line of basic research that does not have an immediately recognizable connection to some product that can be sold. But invariably, it is basic research that has led to a serendipitous discovery which makes possible whole new avenues of inquiry that are immensely useful in business and industry and medicine and every facet of life. And so your reminder is a particularly powerful one because it shows how basic research 30 years ago has led to a breakthrough for multiple sclerosis. אני חושב שזה מרשים מאוד, ההתייחסות למחקר בסיסי, אני הייתי ברצון רב מצרף את אל גור לממשלה, אם היה בא לו. רגע, לא. ואנחנו נעבור בקיצור עם דוגמה אחת שרציתי להראות לכם רק לשנות ה-80, ודברים שנמשכו גם מעבר לזה. נושא אחד שעבדו עליו במעבדה בתקופה הזאת עם מספר כימאים, אני חושב אסתר הורוביץ עבדה עליו במידה רבה, אסתר הורוביץ ז"ל, הוא טרגטד כימותרפי, שאני אציג לכם, אגיד לכם מה זה בדיוק, אבל בינתיים נעשו עבודות רבות מאוד על וקסינות ויראליות, שהן רלוונטיות לדברים שנשמע מאוחר יותר מטמי, וסינתטיק וקסינות לטוקסינים, ובכלל פתיחה של כיוון חדש שלא היה במכון ויצמן עד אז, מחקר בפרזיטולוגיה, שנעשה בצורה מאוד מרשימה, כן, עניין רב בשפעת ובקופקסון בהמשך, והנושא האחד שרציתי רק להציג אותו כאן הוא תפיסה מעניינת, שגם עושה שימוש בגישה שהיא גישה כימית. כולנו מכירים את הגישה מאוד לא פשוטה ועתירת תופעות הלוואי של מתן תרופות כימותרפיות לטיפול בסרטן, ומכיוון שהן מתפזרות בגוף, האפקט שלהם הוא אפקט שיכול להיות קשה, וכולל פגיעה בתפקוד של איברים רבים, חוץ מהאפקט המציל חיים לפעמים, או דוחה את המחלה של הטיפול בסרטן. והרעיון היה לבוא ולנצל את הידע הרב שהיה בתחום הנוגדנים, ולקחת את הנוגדנים כאיזה כלי של מעין טיל מולכה, שכולל בתוכו מולבשות תרופות, והרעיון הוא שהנוגדן ייקח את התרופה אל הגידול הסרטני, שכנגדה הוא מכוון. התקופה הזאת הייתה עדיין תקופה מאוד מאוד מוקדמת בתפיסה כזאת, גם מבחינת הבנה של יכולת לבוא ולהעביר טילים מונחים כאלה החוצה, אבל מהמעבדות הראשונות שהלכו ודגלו בגישה הזאת ובחנו אותה, הייתה המעבדה של רותי, ורותי אולי תסביר מה היה הרעיון מאחורי זה בצורה יותר מדויקת ממני. There are two approaches that are used today in the treatment of cancer. On the one hand, there are chemotherapy and radiotherapy that are a means by which the cancer cells are being killed. And on the other hand, there is the immunotherapy by which we hope to increase the immunological efficiency of the body so that they can fight the cancer cells. What we are trying to do is to combine the two methods. We are attaching cancer-killing cells to antibodies that recognize the cancer cells. And what we hope to achieve is that the antibodies will steer the drugs to the site of the tumor. And once
the drug reaches the tumor, it will have its effect selectively on the tumor cells and not on normal tissue. נדלג, זאת אומרת, הגענו לשנות ה-80, אני לא אתייחס למה קורה בכל אחת מהתקופות האחרות, זאת מעין טעימה על חלק מקצה המזלג של סוג המחקר וסוג השיקולים שהפכו אותו לכל כך מרתק, חדשני, בלתי צפוי, ובסופו של דבר גם בהרבה מאוד מקרים מציל חיים ופוטנציה. והסתכלתי על תקופה שהיא תקופה של השנים האחרונות, העשור האחרון, שזה עשור שבדרך כלל הוא לא עשור מאוד מאוד פרודוקטיבי, בטח לא בגילים האלה, והתפרסמו בתקופה הזאת 28 מאמרים, אם אני לא טועה, כן, 28 מאמרים שמהם 21 עוסקים עדיין במלטיפל סקלרוזיס, מחלות אחרות ברלוונטיות לקופקסון, עבודות שעוסקות באינפלואנזה, עבודות שהן רלוונטיות לאימונולוגיה, ושתי עבודות שהן תחת אבר, אחת מהן זה מאמר, זה לא עבודה, זאת אומרת, זה מאמר על אפריים, ומאמר על מיכאל, שהלכו לעולמם, ובאיזשהו מקום כן מזכירות לנו את המרחב השותפויות העצום שרותי היה לה לאורך השנים, גם עם שני האנשים האלה, ובמיוחד החיבור העצום עם אורי, שהיה איתה כל הזמן, והוא כל כך חסר, אני חושב, לכל מי שהכיר אותו, חסר גם עכשיו. וכאן רציתי לסיים את הסקירה הזאת, אבל מכיוון שאנחנו, נראה לי שאנחנו מסתדרים סביר עם הזמן, אז יש, הזכרתי קודם את העובדה שלפעמים דברים, עבודות מדעיות, כשמתארים אותן, גם ברטרוספקט, ומסתכלים על השורה התחתונה, זה נראה כאילו הדברים האלה הם באים בקלות. כאילו זה משהו פשוט. רותי מאוד מאוד טובה בתיאור שהוא בדרך כלל צנוע ללא הצדקה של המורכבות של, של, של המחקר המדעי. אז יש קטע שאני מאוד אוהב אצל אלתרמן, שמתייחס לנושא של מה שקורה לגבי דברים שנראה שהם קורים בקלות. והסיפור הוא על שני קשישים שנפגשים, לוקחים את הנכדים שלהם לקרקס, והם נפגשים, הם יושבים בקומה, קשישים בשורה 60 כמובן, והם מתייחסים למה ההתרשמות שלהם מההופעה הזאת בקרקס, ואומר שם, אומר הקשישון השני, הוא אומר, אני קינאתי, הוא אומר, גם הנה למראה נפלאות הגוף, התעורר לרגעים במין חשק לעוף, כאותם מוקיונים אשר אין להם סייג, וגופם אינו חול והגיעה אל החג, וקינאתי בהם על מידת הקלות לא זכה לה גופנו הזה החלוד. כך אומר הקשישון השני לראשון, ומשיב הראשון לו בזו הלשון. מאחר שאמר מר מה שאמר, אצטרף ואומר כי הצדק עם מר. אך בדבר הקלות אשר מר הזכירה, יש לי רושם שלא קלותה יקרה. שהרי אם נדון בדבר בכללות, זו קלות שאיננה עולה בקלות. כלילה היא אמנם, אך כרוב דברי ערך, היא נקנית על פי רוב בעמל ופרך. אם נראיתי רוחפת כמו על כנפיים, איך הגיע לכך? בזעת אפיים. כן, גלויה קלותם של רבי הזירה, אך סמויה ההגיעה ששילמו במחירה. על החבל עוברים הם כמו ברקידה, אך הרגע הזה פרישנים של שקידה. אם גופם הוא כחג, בעופו במחול, איך הושג זה החג? בהרבה ימות חול. והיו כאן הרבה מאוד ימות חול. אז תודה רותי על זה שנתת לי הזדמנות לבוא ולעבור על
ההיסטוריה המרתקת הזאת של העבודה המדעית, וללמוד ממנה עוד פעם דברים שאולי החמצתי קודם.